אנחנו נמצאים כרגע בתפילת ראש חודש ותפילת הלל, ונמצאים איתנו כאן שני גיבורים, באמת באמת שהם גיבורים. אחד מהם הוא אמנון זיו, קב"ט המועצה האזורית חוף אשקלון, שבעצם היה בין הראשונים להבין מה קורה והקפיץ את כל כיתות הכוננות, והיה הראשון בקו האש, ויחד איתו הרב ליאור וקנין מארגון ידידים ואיחוד הצלה. בואו איתנו, הם יספרו לנו קצת על מה שהיה שם. בוקר טוב אמנון. בוקר טוב. תספר לנו מה היה שם בשבת. אני בשבת מתכנן לצאת לרכיבה על אופנוע, אני ועוד שני חברים. איחרתי בחמש דקות בערך, קבענו ביד מרדכי בשבע. כאילו אם היינו יוצאים בזמן, כנראה שהיינו נקלעים לתופת שהייתה בכביש עם כל אותם אופנועים וכלי רכב של המחבלים שפרצו את מחסום ארז. זה היה חמש דקות למעשה, שנקרא מאלוהים קיבלנו אותם לעשות את מה שעשינו. אני כמעט ולא, אני לא נלחמתי, כיתת הכוננות נלחמה, אני הייתי רגע טקט אחורה לראות שאני מצליח להוציא כמה שיותר אנשים להגנה. והגיבורים הגדולים של האירוע זה הרבש"צים שלי וכיתות הכוננות ששמעו אותי צורח על הקשר, וכיתת הכוננות של נתיב העשרה כבר נלחמת עם המחבלים, יש אש בחוץ, ואני מתעקש ששאר הכיתות כוננות ייצאו, ורבש"ץ זיקים צורח לי שיש פשיטה מהחוף, ואני שומע את הירי בארז, ומתחיל ירי תלול מסלול, הרקטות. אנחנו מבינים שאנחנו לא שם, אנחנו לא באירוע רגיל. אנחנו מבינים שאנחנו באירוע פשיטה עלינו, ומה שנקרא, אתה לעצמך, תעשה את מה שאתה יכול. אין אחרים. וזה כל היום, היה למעשה לנו יום מטורף, כאילו אף אחד לא מאמין שהוא יגיע ליום כזה. ואני אומר, הגיבורים הגדולים זה אנשי כיתת הכוננות והרבש"צים. אנחנו היינו רגע לנהל אותם ולראות שהם יוצאים החוצה. כאילו בסוף ההגנה על היישוב, לפחות אצלי, 3,000 איש ניצלו. נלחמו על הגדרות עם המחבלים, לא נתנו להם להיכנס, הרגו מחבלים, נפצעו לנו אנשים, נהרגו לנו אנשי כיתת כוננות שנלחמו והצילו את התושבים בבית, ביישוב. זה מ-0 ל-2,000 בשתי שניות. גילולי היה 40 שניות, ומהרגע שאני רואה את המצנחים, ברור לי שזה מחבלים, כי אני בא מהעולם האווירי של המשטרה. אין שם מצנחי רכיבה, זה לא האזור. מה שנקרא, מעל נתיב העשרה זה לא האזור למצנחים. אחד השכנים עוד ירה מהבית על המצנח ופספס, כאילו, עוד לפני שהוא נחת. כאילו, אין, ברור לכולם שזה מחבלים. זה לא, אין צדיקים שבאים מהאוויר לנתיב העשרה. הצדיקים היחידים שעזרו לנו זה ליאור והאנשים שלו. אני מכירה אותך הרבה מאוד שנים, אתה ראית את כל הסבבים, ואני לא ראיתי אותך כל כך נסער אף פעם. אתה מרגיש אחרת הפעם? א', אני מרגיש אחרת כי הפתיעו אותנו. כי היו הרבה מערכי הגנה שנכשלו. לא אומרים את זה בפנים, כאילו, מה קרה פה? למה זה קרה? למה זה התנפץ עלינו בלי שהייתה לי התראה של 10 דקות? הרגשתי הכי בטוח בעולם. עד לרגע הזה, ידעתי שהצבא שומר עלינו, ידעתי שאנחנו חזקים, אופס, הכל התנפץ עלינו ב10 שניות. הרב ליאור וקנין, בוקר טוב. בוקר טוב, חודש טוב, מה שלומכם? אז אתם ארגנתם היום בבוקר את תפילת ראש חודש, וגם הבאתם לכאן את אמנון לברכת הגומל. תספר לנו גם אתה מה ראית ביום שבת. טוב, מהצד שלי קיבלתי טלפון מאמנון, ואם אמנון מתקשר בשבת אז ודאי שאני עונה, והוא מאוד מאוד תכליתי, והוא אומר לי שיש כמה גופות בשטח ושאני אבוא. הסברתי לו שבהלכה כבוד המת זה עד שהוא ימות, אבל אחר כך לא מחללים את השבת. אמר לי, בובה, אתה לא מבין מה מדובר, תבוא, תתקדם. התקשרנו לרבנים, קיבלנו אישור, יצאנו לשטח, וכשהבנו את המשמעות, התחלנו לגייס רכבים מכל רחבי לכיש של ידידים, מרכבה, ג'יפים, סילברדו עם עגלות, ופשוט בהכוונה של אמנון, כל רגע הכמות עלתה ועלתה, והבאנו רק עוד שקיות ועוד שקיות, והולכים וחוזרים על הקו, משנעים את הגופות מהשחלוף, נקודת שחלוף, לבית חולים ברזילאי. זה הרגע שאני מבין שאנחנו במקום אחר, גם אותי הוציאו מבית הכנסת, באמצע הייתי חתן תורה, שמחת תורה, והבנו שאנחנו עוברים משגרה לחירום, לא רק חירום רגיל של חלונות ממ"ד, אלא חירום גדול ברמה אחרת, מלחמה. וזהו, כשאמנון קורא לנו אנחנו באים, גם אמנון חלק מהמתנדבים שלנו, כמה רבש"צים מתנדבים שלנו, ובאנו וסייענו, וככל שידרש אנחנו נבוא. אני רוצה להגיד מילה. אני אומר,
שהבנו שהאירוע ש... שהבנתי שהאירוע ש... אין מי שיהיה איתנו. אין... מי אמור לטפל באותם חברים שלי ששכבו על הכביש? והמשפחות עוד מעט ייצאו מהבתים. ואוי לנו אם הם רואים את מה שקורה עכשיו ברחבי היישוב. לא, לא, לא הייתה לי... היחיד שחשבתי עליו זה ליאור. אמרתי לו, ליאור, אני לא משאיר את האנשים שלנו פה שוכבים על הכביש. האירוע מבחינתנו נגמר, בוא נוציא אותם מפה. בוא נוציא אותם מפה לפני ש... ביישובים אחרים אני הבנתי אחר כך שכל התושבים שיצאו ראו את מה שהם ראו. שמרנו על כבודם של אותם חברים שלנו ופינינו אותם בהכי כבוד שיש לבית החולים. כי אחרת הם היו נשארים שם יומיים. לא הייתי יכול, לא הסכמתי שזה יקרה בכלל. והיה לי ברור שאני אומר לליאור, ליאור, זה המצב, אין מה לעשות, אנחנו מוציאים אותם מפה. אוקיי, תודה רבה לכם, בחזרה אליכם.